שמישהו רוצה לדבר איתו, יושב במעבדה 5, פה במעבדה הראשונה. גם למסע של ירון, שמצטרף לתוכנית הזאת נהדרת, כבר המון שנים. זה תורם לתלמידים, אחר כך לשיבוץ בצבא, והמשך בחיים, הרבה. אז שמי מיכאל, איך אתם רוצים שתדבר? שמי מיכאל צ'רנרינסקי, אני גר בהרצליה ואני מלמד במכללת אורט בנתניה ואני גם עובד במגמת סייבר בבית הספר. נפגשים איתי אצלי בבית בדרך כלל. אוקיי, אז קצת אני אספר מה אפשר לעשות. אני עובד ברב תחומי. אני רוצה, מאוד מעניין לי להתמקד עם תלמידים בתחום סייבר. אתם מבינים ש... מה זה תחום סייבר? מישהו יכול להסביר? לא. אף אחד, נכון? הוא מומחה. זה הכל. סייבר קיברנטיקס, נכון? זה רב תחומי. כלומר, אם אתם עושים בתחום סייבר, אתם יכולים גם לעשות אפליקציה לטלפון, לשלב עם תהליך שרץ במחשב נייח, ולעשות ווב סרוויס, הכל זה רב תחומי. בעצם סייבר, כמו שאמרנו, רשתות, הגנת מערכות הפעלה, לבנות דוגמאות פרויקטים בסייבר. מליך, אנחנו עושים עם תלמיד, אני מאוד, אני יודע שאתם הדור שלא לומדים בבית הספר שפות C, C++, נכון? לא לומדים. לא לומדים. לא לומדים. לא לומדים. לא לומדים. לא לומדים. אני אמרתי C, C++. אז מאוד מאוד רוצה שאם לי תלמיד יבחר לעשות ב-C, C++, אז אפשר לעשות פרויקטים נהדרים גם כזה קשורים לסיסטם, למערכת עצמה. יש לך דוגמה להביא את זה? כן, אני יכול להביא דוגמה. אז אם אתם רוצים, אתם יודעים מה זה מושג דלת? כן. דינמיק לינק לייברי, נכון? אז יש כזה מושג נטיב קוד ויש מנג' קוד. מנג' קוד זה אתם עושים ב... C sharp וג'אווה, אז זה מנג' קוד. אין אצלכם בעצם חופש. נטיב קוד אתם עובדים מול מערכת הפעלה, מול יוניקס, לינוקס, וינדוס, מול מערכת הפעלה. אני אתן לכם דוגמה של הפרויקט שאנחנו עשינו. נניח, אנחנו רוצים לארגון כלשהו לחסום גישה, לחסום שליחת קבצים מסוימים. נניח, אתם רוצים לצרף למייל איזה קובץ, ומערכת שלנו לא נותנת. נניח אתם מבינים זה לסודיות, לאיזו חברה שלא רוצה שמסמכים מסוימים יוצאים לחברה. אז אם אני רוצה לחסום, אני חוסם גם לשליחה באימייל או גם להעביר לדיסק און קי. אז מה אנחנו עושים בפרויקט הזה נניח? אני כותב תוכנה ש-C++ בוודאי, דלק. בדלל הזה אני מזריק, נניח דוגמה לחרום. זה נקרא, הפעולה הזאת נקראת דלל אינג'קשן. יש כאן כזה מושגים, שם אינג'קשן, דלל אינג'קשן. זה כאילו להזריק קוד שלנו לפרוסס אחר. אז אני מזריק לחרום, וחרום עכשיו עושה מה שאני אומר. מתי שהוא רוצה לשלוח קבצים. הכל זה אפשר לעשות רק ב-C++, ב-C sharp, Java זה לא ניתן. רק C, C++. ופרויקט זה חוסם דליפת מידע מארגון. כבר פרויקטים בסייבר אפשר לעשות שליטה על המיקרופון, שליטה על המצלמה, שלהודיע אנטיווירוס, מה עוד אפשר לעשות? VPN אפשר לעשות, זה פרויקט כבר נקרא מסובך. VPN זה virtual private network, נכון? בסדר, אפשר לדבר אחר כך באופן אישי, איזה דוגמאות פרויקטים יש לי בדרייב, אם מישהו באמת מעניין לעשות בסייבר. אפשר לעשות אפליקציה לטלפון, נכון? רגילה, לא קשורה לסייבר. אפשר לעשות אפליקציה למחשב, משחק. אז אנחנו מבקשים, כל התלמיד שעושה משחק, שתמיד יהיה שחקן מאושר. כלומר, שהוא יכול לחשוב, יהיה אלגוריתם חשובה. נו, כאן זה כתוב, אפשר לעשות דוגמה של הפרויקט
נניח, עכשיו תלמיד אצלי עושה פרויקט דומה לטיב יובר בבית ספר. אבל אם אנחנו רוצים לחבר זה עולם סייבר, אז טיב יובר שלנו צריך להיות תמיד מפני כאילו התקפות חיצוניות, נכון? אז תלמיד כותב איזה התקפה חיצונית, ואז תוכנה של... אתם יודעים מה זה טיב יובר, נכון? טיב יובר, תוכנה רמוט קונטרול, שליטה מרחוב. אז אנחנו רוצים כאילו לחבר שני מכשירים, אבל יכול להיות צד שלישי, יכול לנסות לגנוב מידע. אז טיביובר צריך לתמיד וצריך לא לאפשר התקפות כאלה. זה כבר תחום סייבר. אם אני עושה טיביובר בלי הגנות, לא חושב על הגנות, זה לא תחום סייבר, זה רשתות, נכון רגיל. אז מה זה בעצם סייבר? זה בעצם לגנות איזה איומים ולמצוא דרך איך להגן מערכות שלנו כלפי יוני, נכון? זה בעצם תחום סייבר, אם אני אומר לך, אבל קצת יש גם אפשר לעשות פרויקטים, נניח, דוגמה בגרפיקה, אבל אני לא מומחה כזה בגרפיקה, יש מומחים יותר טובים ממני כאן בתוכנית, ונניח אני עושה לו בתלת ממד, בדו ממד, נניח משחק כדורגל, או מכלבת טנקים, אני בדרך כלל זה עושה בתוכנה שהיה כתוב כאן XNA, אתם רואים? זה XNA זה הייתה גיים סטודיה של ויז'ו של מייקרוסופט לפיתוח Xbox. ועכשיו זה בעצם התפתח למערכת שנקראת מונוגיים. מונוגיים זה תוספת לויז'ו סטודיה. ומורידים בחינם. ושם אפשר לעשות משחקים, אם אתם שמעתם זה בתחום DirectX. DirectX הוא מול כרטיס מסך לשם. שאלות בינתיים? כן. איפה אני נהיה? כאן? במעבדה חמש. בסדר, יש שאלות, אז אפשר בשיחה אישית. המחשבים הראשונים שהיו, ואחר כך עשיתי תואר בתעשייה וניהול בטכניון, בעתודה. אחרי זה עשיתי עוד תואר שני במדעי המחשב, פה במכון ויצמן, ואחרי זה עשיתי גם דוקטורט בהנדסת חשמל. ובין לבין, אז הייתי בצבא והייתי בכל מיני חברות הייטק, תפקידים של מחקר ופיתוח. ועכשיו אני מנסה לעזור ליהודים כמוכם. לעשות את פרויקט חלומם, והיו כל מיני ילדים שעשו דברים מאוד יפים, כבר כמה שנים אני עובד עם נערים.
נערים ונערות כמוכם. אני פרויקט נחמד שמישהו עשה סימולטור לחנייה של רכב. הוא התחיל מרעיון, ואחר כך תכנן תוכנה שעושה סימולציה של האלגוריתם של איך להחנות רכב, ואחר כך הוא הלך וקנה חלקים של איזה מכונית צעצוע כזאת, ותכנת את התוכנה בתוך הדבר הזה, ופשוט בנה מכונית שיודעת להחנות לפי האלגוריתם שלו, שיש לה כל מיני סנסורים. זו דוגמה אחת של פרויקט שהיה. פרויקטים אחרים, הייתה בחורה שרצתה לפתח איזו מערכת מידע שתרוץ בענן, והיא אמרה שפעם באחרית הימים המקרר ידע בדיוק מה יש בתוך המקרר. המקרר בעצמו הוא יהיה חכם, יהיו לו מצלמות וחיישנים, ואז היא אמרה, רגע, בואו נכתוב איזו מערכת שברגע שהמקרר יספר לה איזה מצרכים יש בפנים, היא תוכל להציע איזה מתכונים אפשר לעשות עם המקרר הזה. אז היא פיתחה מערכת כזאת שרצה בענן, וכל מיני אנשים יכלו לשתף מתכונים, וגם כן פרויקט מאוד נחמד. היו פרויקטים אחרים שאנשים עשו אצלי בתחום הסייבר. היה לי איזה חבר לפני הרבה זמן, שהיה מקרה מאוד טרגי שהבת שלו התאבדה. ואני אמרתי, רגע, מה קרה שם? והיה לו קשה להסביר, ואני עשיתי חיפוש באינטרנט וראיתי כל מיני אתרים שהיא נכנסה אליהם וכל מיני דברים שהיא כתבה, וחשבתי שבעצם אפשר היה לתת איזושהי התראה להורים שלה שמשהו רע קורה איתה. אז לקחנו את הרעיון הזה, והיו כמה ילדים שכתבו מערכת כזאת שבעצם זה מין חצי מרגל כזה, כן? זו תוכנה שנמצאת במחשב של הילד, והיא בעצם כל הזמן שומעת כביכול מה הוא מקליד, כן? מה הוא מקליד? זה בעצם איזה הוק כזה שמחברים אותו, ואז כל תו שהילד מקליד, אז התוכנה בוחנת אותו ומרכיבה ממנו מילים ומשפטים, ומנסה לזהות האם יש שם איזה שהם מילים שמביעות דיכאון או משהו כזה. ואם כן, אז מתריעה להורים. את כל הדברים האישיים היא לא מספרת לאף אחד, אבל אם יש משהו חריג כזה, אז היא שולחת איזה אס-אמס להורים, ממש אחרת. אז היו כמה ילדים שלקחו את הרעיון הזה ועשו פרויקטים מאוד יפים. היו ילדים שרצו להתעסק בהצפנות, אוקיי? אז בין השאר אני גם מלמד קורסים בסייבר ובקריפטוגרפיה. מלמד באוניברסיטת תל אביב, למדתי עכשיו גם בקורס ב-IDC, בבין תחומי בהרצליה. ודרך אגב, עוד עצה, כשאתם מתעמקים במשהו, אתם לפעמים מגלים דברים נפלאים. אז למשל, כשהכנתי הרצאה לקורס בקריפטוגרפיה, התעמקתי בתולדות הקריפטוגרפיה, כן? אתם יודעים שהצפנות כבר היה לנו בתנ"ך. כבר בתנ"ך יש פסוקים שיש שם הצפנות. מישהו יודע איזה צופר? צופר קיסר לא מופיע בתנ"ך? טוב, אז קחו לכם את גבו בהפסקה כשתדברו איתי, מי שיבוא לדבר איתי שיספר לי איזה צופר יש בתנ"ך. אז אני רוצה לספר לכם שגם את האלגוריתם שנקרא אלגוריתם ויז'נר, מסתבר שיש איזה בחור יהודי, אברהם רפפורט, שהוציא מאמר בוונציה ב-1555,
30 שנה לפני פריז'נה, וגיליתי שכבר אנחנו, העם היהודי, היינו שותפים גם בראשית הקריפטוגרפיה, באלגוריתם פריז'נה, שזה אלגוריתם, ש 300 שנה אף אחד לא הצליח לשבור אותו, מהמאה ה-16 עד המאה ה-19. ומסתבר שרפופורט היהודי המציא את זה 30 שנה לפני פריז'נה. אוקיי, זה מאמר שעכשיו אני עובד עליו, אני כבר מספר לכם, אז אנחנו נפרסם את התגלית הזאת תוך כמה חודשים, אבל הנה, אנחנו היהודים היינו גם חלוצים בתחום של קריפטוגרפיה. אז התחומים שאני יכול להנחות אתכם זה בתחומים של תוכנה, כל ספורט התוכנה, אני גם אוהב לכתוב תוכנה, אני גם כותב עכשיו איזשהו סטארט-אפ, אובייקט אוריינטד, פרוגרמינג, תקשורת, סייבר, כל השורה האחרים שיש לכם, אז תבואו, ואני אגיד לכם שתבואו בידע שלי, יש לי הרבה תחומים שאני מתמחה בהם, ואני אשמח להנחות אתכם. סוג האנשים שאני אוהב לעבוד כאן זה אנשים שמומחים הרבה מאוד בצורה עצמאית, כן? אם יש בעיות אני אעזור להם לפתור, אבל זה לא אנשים שצריכים מעקב יומיומי אחרי מה שהם עושים, אלא זה אנשים שיש להם את הבגרות והבשלות והמשמעת העצמית לעבוד כמה שיותר בתוכות עצמם, ובעבור דרך מסוימים לראות יחד איתי מממנו במשימות, ולאורך הדרך, ברגע שיש בעיות, אנחנו חותרים אותם. בסדר? אז אני אזמין, בסדר שאמרו לכם, תודה רבה. דיברנו הרבה על קלאוד, דיברנו הרבה על פיתוח, דיברנו הרבה על כל מיני צעצועים מעולם של עם של artificial intelligence. ניסיתי להראות לכם, אם אתם זוכרים, איך פונים מקוד, מפייתון, או מנודוויד, או מכל הסיבות. נעשו כבר בשלוש שנים האחרונות כמה פרויקטים מאוד נחמדים על ידי חבר'ה בוגרים יותר מכם. אני יכול לתת לכם שתי דוגמאות של דברים נחמדים שנעשו ממש בשנה הזאת. איזשהו בחור שלקח אלמנטים של visual recognition והיכולת לזהות שפה, זיהוי תמונה וזיהוי שפה, ובאונליין כשמישהו נכנס לאיזשהו אתר אינטרנט אקראי, לא משנה איפה, המערכת כאילו נמצאת בתווך באמצע, הסתכלת אם יש שם תמונות מחשידות או טקסטים בעייתיים, אם אין, סבבה, לא קרה כלום, אם יש, מקבלים הודעה של האתר הזה חסום. לדוגמה, זה נעשה באמצעות הכלים שנתתי לכם. פרויקט אחר מאוד מעניין, שלקחת כל אחד, כל אלה שאוהבים ספורט ועוקבים אחרי הריצות והלחץ דם ועומס ומרחקים, לקחת לאסוף את כל הנתונים ולתת איזשהו סוג של תחזית על התנהגות של בן אדם לאורך זמן, או התנהגות של הרבה אנשים לפי אותה קבוצת גיל או קבוצת אוכלוסייה. כל הקטע של מידע סטטיסטי הזה, הוא נחתם אותו. אפשר לעשות דברים באמת מגניבים, ונעשים פרויקטים מאוד מאוד יפים על מחקר שפה, מה שנקרא Natural Language Understanding, זיהוי תמונה או Visual Recognition, כל הנושא של המראה של Speech to Text או Text to Speech, אוקיי? וכל הקטע של מה שאנחנו קוראים זה Data Science או סוג של סטטיסטיקה ומתקדמיות. אני זמין משלכם אפשר לעשות פרויקטים מאוד יפים בתחום הרובוטיקה או IoT, בתחום הפיתוח של כל הרכיבים בענן, בתחום של שירותים לבית הספר, לתלמידים, לבכלל לקהילה, באלף ואחד גוונים.
אשמח מאוד לעזור לכם בכל צורה של כל הכלים כבר נמתנו לכם, אז אתם לא צריכים עוד איזשהו כלים מיוחדים לטובת העניין. אם יש לכם רעיונות, פנטזיות ופרויקטים שבא לכם להרים, לדוגמה מה שנתתי לכם ואחרים, אני ממש זמין להקשיב ולנסות לסייר. הרבה פעמים גם תוך כדי המחשבה של פרויקט וקצת התייעצות וקצת אולי ימינה, אולי שמאלה, אולי לשנות, יכולים להתגלות דברים מאוד מאוד מדליקים, זה מה שקורה בדרך כלל. אז אני לא אוכל לכם את הראש, שמעתם הרבה הרצאות, מן הסתם תשמעות. אני זמין לכם, אם יש לכם רואה לי איזשהו מיזם מדליק, אני ממש אשמח לזה. בהצלחה. והיא עוזרת לכם להיכנס לאט לאט לכל הנושאים הלימודיים שקשורים לפרויקט, אם זה שפות תכנות או אלגוריתמיקה מסוימת, אלגוריתמים שרצינו לעבור עליהם, או ניקוד אותות, איגוד תמונה וכל מיני כאלה דברים. טוב, אז הפרויקטים שאני מנחה הם בעיקר באיגוד תמונה ואיגוד אותות באופן כללי. שזה אומר גם עיבוד של סיגנלים רפואיים, תכף נעבור את זה, וגם עיבוד של אודיו. לדוגמה, פרויקט אחד שאני מציע זה חישה של דופק ונשימה על ידי מצלמה, בשילוב עם לייזר. נכון, אוקיי, אז זה יהיה בעצם פרויקט המשך של מה שכבר עשו, אוקיי? זאת אומרת, אפשר לקחת עוד כל מיני פרמטרים, להשתמש באלגוריתמים קצת יותר מתקדמים ממה שהתלמיד השתמש. מה שהתלמיד הציג לכם זה אלגוריתם שהוא מבוסס על ה-Red Green Channels, כן, על הצבע הירוק בעיקר, אבל יש אלגוריתמים אחרים, אוקיי? שהם מבוססים גם על חומרה אחרת של הערה. אז זה פרויקט ספציפי שאני מציע. פרויקט אחר הוא עיבוד אותות של סיגנלים רפואיים באופן כללי. נניח אתם רואים פה, יש סיגנלים שמגיעים משלושה עזרים רפואיים שחלקכם לפחות מכיר. סיגנל התחתון בטוח כולם מכירים, זה סיגנל שהוא ניקח מסטטוסקופ של רופא. אוקיי, מקלטה של סטטוסקופ, ואפשר להוציא ממנו מידע על הפעילות של השסתומים של הלב, דופק וכל מיני כאלה.
למעלה זה גרף של סיגנל חשמלי של הלב, ECG, אוקיי, שגם ממנו אפשר להוציא המון דאטה, והסיגנל האחרון, סיגנל של PPG, זה הקליפס הזה ששמים בפתי חולים על היד, אוקיי, זה גם סיגנל של פולסציה של דם שאפשר להשיג ממנו הרבה פרמטרים. בקיצור, מכל הערכות האלה אפשר לקבל המון אינפורמציה, ומי שמתעניין בזה, אז שיפנה אליי אחרי זה ונספר לו את היום. פרויקט נוסף שאני מציע השנה זה חישה של מרחק באמצעות מצלמה ולייזר. האמת שאפשר גם רק מצלמה, אבל עם לייזר זה קצת יותר כיפי, ונראה מה נעשה עם הפרויקט הזה, אבל זה בגדול משהו שיחליף את הריינג' מיטר הזה שמצד ימין, אוקיי, ופשוט מצלמה ולייזר פשוטים. עוד פרויקט שזה בעיבוד תמונה, אני חושב שזה התחיל השנה ואני לא בטוח שזה יסתיים, שזה פשוט מדידה של בגדים על פי תמונות, אוקיי? זאת אומרת, אפשר בגדול למדוד את המידות של הגוף, להתאים את זה לביגוד, משהו שיתאים לך להיות אונליין כמו אמזון. עכשיו אנחנו נכנסים לפרויקטים טיפה שיותר קשורים לאקוסטיקה, אז נניח פרויקט שאני מציע זה שינוי העידוד של חדר, אוקיי? זאת אומרת, נניח אתם נמצאים בחדר ושומעים אתכם באופן מסוים, אבל אולי אני יכול לשנות לכם את הרקע כך שתשמעו כאילו אתם באיזה אולם ענק, אוקיי? נניח רלוונטי לכלי נגינה וכל מיני כאלה, אז אפשר לשנות את הרקע של החדר על ידי גודתות, זה פרויקט שאני מציע, אפקטים לגיטרה כמובן, זיהוי מנגינה. כאן זה פחות זיהוי שירים כמו שזם וכאלה, שזה קצת יותר מורכב, אלא לזהות נניח בין יונתן הקטן לשירים אחרים, אוקיי, משהו שהוא פשוט המנגינה עצמה, אז נוכל לזהות אותם לבין איזה פאק חרקי של מנגינות. זה פרויקט שגם הוא נעשה לפני כמה שנים, יש לו פשוט המון אפליקציות, זה זיהוי ספרות בכתב יד על ידי נורנט, אז מי שזה מעניין אותו. דובר פה, אני ראיתי כבר על פעילויות של אנשים, אז גם אנחנו מציעים איזה פרויקט של חישה של מצבים שונים של בן אדם, אוקיי, במהלך היום. יש דאטאבייסים כאלה באינטרנט שאפשר לקבל אותם. פשוט להגיד האם הבן אדם הוא